מאוכזב. ציפיתי לעשות תחרות הרבה יותר טובה, וגם רציתי לעמוד פה איתכם ולקוות ולצפות לגמר ולחכות לציונים אחרים, אבל זה מה שעשיתי היום ומאוד מאוכזב. מה קרה פה היום, אלכס? אני עוד לא יודע בדיוק מה קרה, אבל ברור שעשיתי שגיאה באחד הפסים האקרובטיים. בגלל זה נפלתי ואיבדתי נקודה. מה עבר לך בראש שחיכית שם לציון? עבר קצת זמן והיה נראה שאתה כזה מעורר לא, האמת שאחרי נפילה ישר הבנתי שאין כבר סיכוי ושזה אבוד, אבל בכל זאת הייתי צריך לסיים תרגיל כמו שצריך, ולא חיכיתי יותר מדי לציון, כי כבר ידעתי שציון לא יהיה גבוה. זה מה שפחות או יותר חשבת שתקבל, כאילו, כבר לא היה משנה. כן, לא הופתעתי מציון עצמו. מבחינתך זו אולימפיאדה האחרונה? תראה, אני חושב שזה לא זמן טוב להחליט עכשיו על חם. צריך להירגע ולהסתכל קדימה. אם כן, אבל איך זה לסיים ככה אולימפיאדה האחרונה, אם זו האחרונה? אתה יודע, בכל זאת עשיתי תרגיל לא רע במתח, לא אחד הנקיים, אבל אני חושב שעשיתי הופעה מכובדת, אפשר להגיד, כי באמת השקעתי הרבה והתכוננתי כמו שצריך, עשיתי הכנה טובה, ואין מה לעשות, זה ספורט וזה התעמלות. אין לך הזדמנות נוספת לעלות, רק פעם אחת עולים. תגיד, מה סרגי אמר לך עכשיו בסיום, נתן לך חיבום ומה הוא אמר לך? תשמע, זה לא הזמן לדבר ולהגיד משהו. אנחנו מרגישים אחד את השני, אז לא צריך להגיד במילים. ברור שגם הוא מאוכזב וגם כל הצוות מאוכזב כמוני. לא צריך לדבר יותר. אלכס, אם מסתכלים על כל הקמפיין האחרון, אני מדבר על 4 השנים האחרונות, היו קצת עליות, היו קצת ירידות, איך אתה מסכם אותו? אני חושב שבסך הכל הגעתי בכושר טוב למשחקים האולימפיים האלו, כי בתחרויות האחרונות, גם באליפות אירופה, זכיתי במדליה ועשיתי תרגיל טוב, גם בתחרויות גביע עולם הייתי לא רע. וגם לאולימפיאדה עצמה הגעתי בכושר טוב ועשיתי תרגילים טובים בכל האימונים. דברים כאלה קורים לכולם, ואני מאוכזב שזה קרה לי. אלכס, עבדת כל כך קשה, התכוננת כל כך הרבה לתחרות הספציפית הזאת. כשזה נגמר יש איזושהי ירידת מתח, ומה בא לך לעשות עכשיו? כאילו כשאתה כזה, אתה יודע, אחרי. ברור שיש ירידת מתח, כי הייתי פה שבוע, חיכיתי לתחרות ורציתי להתחרות, ידעתי שאני מוכן טוב. אחרי תחרות לא טובה, קודם כל נגיע לכפר, נירגע קצת, ננוח, ונמשיך, נעבור לאולם לראות מתאמנים אחרים מתחרים, כי בכל זאת אני אוהב את הענף, אוהב תחרויות. תבוא לגמר קרקע, לצפות? קודם כל אני גם אצפה בכל התחרות של המוקדמות, ובוודאי שאני אשמח לבוא לגמר קרקע. אלכס, גם אחרי הגמר בבייג'ינג, גם אחרי הגמר בלונדון וגם עכשיו, לא נתת את התרגיל הכי טוב שאתה יכול לתת, להתעלם בתחושה קצת חוצה. כשאתה מסתכל על זה אחורנית, אתה יותר מאוכזב או יותר גאה בדרך הגדולה שעשית? יוצא מכל הדרך שעשיתי, בתחרות הזאת ספציפית אני מאוכזב. תגיד, פיזית, אתה יכול להמשיך לעוד קמפיין? אני חושב שגם פיזית, גם נפשית, אני יכול עוד להמשיך. ראיתי בתחרויות האחרונות שאני כן יכול, גם עדיין יש תשוקה, יש קשר. תודה רבה, אלכס. תודה והצלחה. אלכס, המון תודה.